גם חרדי צריך לבדוק שיש לה יראת שמיים. אל תחשבו שאני משוחד מהמילה חרדית. אני חרד מאוד מחרדים. אני לא מאמין במילה הזאת, אני מאמין בירא שמיים, לא מאמין בחרד. ירא שמיים או לא ירא שמיים, יש לו מידות או אין לו מידות. יש אנשים שקוראים לעצמם חרדים והם פראי אדם יותר גבוהים מחילונים. לא מאמין בהם. אני מאמין באנשים אמיתיים, אני מאמין באנשים שעובדים על עצמם והם לומדים מוסר והם יודעים לחיות תורה, לא בלבולי מוח. לא בתורתם בחרו ובתורתי מעשו, אומר הקדוש ברוך הוא. הם מועסים בתורתו של השם, הם המציאו לעצמם תורה חדשה. לא! אני מדבר על תורת אמת נתן לנו. על תורה שהיא אמת והיא טובעת את האמת שלה, ואני הולך אחריה גם שלא נוח לי. לא דתי לדעתי, הרב נוח. לא, לא, חמוד שלי. בהלכה כתוב לא, זה לא, גם כשלא נוח לי. גם כשאני יוצא חייב, אני משלם. ההלכה אמרה? כך. יש כאלה יעבדו את ההלכה, יעבדו את הדין, יקראו את הדף מהשולחן ערוך. עזוב, עזוב, אני גונז את זה. איך הביתה, לך, לך! לך הביתה, אתה רוצה ללמוד תורה? אתה רוצה לקיים מצוות? אתה שקרן. ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי ותישא בריתי על הפיך? מה אתה מקשקש? אם ראית גנב, ותרץ עמו. רואה גנב? אף אחד לא רואה. חצי לי, חצי לך, מודים אנחנו לך. ואם מנעפים חלקך, המוח שלו עם כל המנעפים ביחד. תגידו לי רבותיי, אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא זה אחד שאפשר לשקר אותו? כי לא לפניו חנף יבוא, דובר שקרים לא יקור לנגד עיניי. אם אנחנו הולכים רבותיי לכיוון של ראש השנה, הדבר הראשון שהמלך הקדוש ברוך הוא אוהב זה אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. אמת ואמונה כזאת קיים עלינו. הקדוש ברוך הוא אלוהי אמת, הוא נקרא. הוא שונא שקר. הוא שונא שקר והוא שונא שקרנים. והשקרנים זה אחד מהקטות שלא מקבלות פני שכינה, שהראשי תיבות שלהם חשמל, חנפים שקרנים, מספרי לשון הרע וליצנים. זה אחד מהקטות שעפות החוצה. עובדים עלינו בעיניים.